אהלן חברים, חג שמח, מה נשמע? תכירו, זאת רוני, היא מהממת. הצלנו אותה מהסגר באר שבע. היא הייתה בכלוב 8 חודשים, המסכנה, איזה מסכנה. אתם רואים את הכלובים האלה, גיהנום. צרחות ונביחות ובכי. בכאב של המון כלבים, כמעט 100 כלבים כל הזמן. 8 חודשים היא חוותה את זה. זה היה קשה, אבל לפני זה היא הייתה עוד יותר בגיהנום. לפני זה, אנשים רעים התעללו בה, איזושהי משפחה מהדרום. השכנים שמעו צרחות, סגרו אותה בכלוב, הרביצו לה. וזה היה הדיבור, ואנחנו הצלנו אותה. כרגע אצלנו באומנה, יש מצב טוב שנאמץ אותה. מאוד לא מכריזים רשמית, אבל היא צריכה שיקום עמוק. היא כרגע סומכת עלינו. ויש לה את הדרך שלה, באמת היא עברה חיים לא פשוטים, בערך בת 4, ויש לי גם בשורות טובות נוספות ככה. אנחנו הרבה פעמים מגיעים להסגר באר שבע, רואים את המצב שם. הצוות מצוין, אבל ההסגר, בעזרת השם, בונים הסגר חדש, ועד אז ההסגר הזה לא פשוט. המון נביחות, המון כלבים, והחלטנו להוציא 4 כלבים מההסגר, 4 כלבים נוספים שהם המון המון זמן. את לני, שהיא 2 בכלוב, את בוק שהוא גם כמעט 2 בכלוב. פשוט מזל נחס, אנחנו נקרא לפרויקט הזה משנים את המזל לכלבי הסגר באר שבע. יש פעילות מצוינת של באר שבע אוהבת חיות בתוך ההסגר הזה, מוצאים את הכלבים במשך שנים לימי אימוץ, כל הזמן עונים לוואטסאפים, מנסים להוציא כלבים, אבל זה לא פשוט, יש המון כלבים. באר שבע עיר גדולה, מחוז גדול, המון כלבים גם מהפזורה, מהחרמות, מבאר שבע. ולכן בסופו של דבר הצלנו פה גם את רוני וגם עכשיו עוד 4 כלבים. אתם רואים פה גם כלב שקראו לו שפכטל, נחליט על השם הזה בהמשך, אבל גם הוא 30 בכלוב. אז אמרנו 2 כלבים 2 בכלוב, עוד כלב 30 בכלוב, עוד כלבה שהיא מעל 1 בכלוב. ובאמת אנחנו עושים פה מצווה, ואני מבקש שתתגייסו. אין לנו משאבים בלתי מוגבלים, יש לנו את כל הכלבים מעזה. גם רון יש לה תהליך חילוף, היא ארוך, עמוק, שהיא תעשה אצלנו בבית, אבל גם נשתמש במאלף, שהכלבה הזאת לא תחזור חס ושלום למקום רע, ואמן, תישאר אצלנו אפילו. היא רוצה, כן, היא רוצה להישאר אצלנו, איזה יפה, יאללה. בואי נמשיך את הטיול. אז מה שאני אומר, חברים, תתמכו, תעשו לנו, וכמובן, לבעלי החיים, חג שמח. יש עלויות, פנסיון אילוף עולה לא מעט. אנחנו רוצים להוציא בשביל הכלבים האלה שיוצאים אחרי המון זמן מהכלוב, מהדיכאון, מהנחס הזה, לשנות להם את המזל, לפתוח את הצ'קרות, ושל אלני וכל שאר הכלבים שהמון זמן בכלוב, יהיה מזל טוב. אמן, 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 אמן. שימצאו בתים, אבל צריך גם את התמיכה שלכם. אנחנו נוכל להוציא עוד כלבים. תודה רבה ובשורות טובות, אמן, חג שמח.